אני רואה ביוזמות בדרגות 7 עד 9 הזדמנות אמיתית להוביל שינוי משמעותי במערכת החינוך, בתוך בתי הספר. המורות היוזמות מביאות את החלומות שלהם. הלכתי ללמוד כדי לרכוש כלים, לחדד אולי דברים מסוימים. הקורס תרם לי מאוד. מעולם לא עשיתי יוזמה, זאת פעם ראשונה. פיתוח היוזמה החינוכית הזו באמת תרם בכך שהוא עורר בנו חשיבה כיצד לעשות שינוי, לפנות לצורכי הלומדים, ובאמת ערער בי בכל אופן הרבה תפיסות. באמת צריך לצאת מהילד ולחשוב איך אני אעשה זאת אחרת. אחד היתרונות המשמעותיים בקבוצה שכזו של מורים בדרגות הגבוהות זה קבוצת היוועצות, קבוצה של אנשים עם ניסיון רב במערכת החינוך, תרומה רבה מאוד, ועצם השיח לגבי הובלת יוזמות במחוז ובבתי הספר, היה פה שיח ברמה מאוד גבוהה שהצמיח יוזמות יוצאות דופן, ובסופו של דבר מי שהרוויח רבות מלבד בתי הספר והמורים עצמם אלה הילדים. היוזמה שאני לוקחת, שאני מתגאה בה, הם בעצם שתי מילים. אקוואפוניקה והידרופוניקה. אלו שתי מילים שהילדים שלנו יודעים לומר אותם ויודעים מה עומד מאחורי זה. וזו באמת פריצת דרך. הילדים שלנו כבר מגדלים בצמחייה בצורה הידרופונית ואקוואפונית. הילדים היום יודעים לתת פתרונות חלופיים לגידולי שדה. מה שיפה כאן שאנחנו מלמדים את הילדים, הילדים בעצם לומדים לבד בעזרתנו למעשה. לשמור על הסביבה או איכות סביבה, מחזור, פיתוח, יזמות, למעשה הגן הזה מאפשר להם את כל הדברים האלה. התחלנו עם היוזמה כשלמדתי בקורס מורה יוזם וביקשו מאיתנו לחשוב על יוזמה בבית הספר שעונה על צורך, ואני כמחנכת א' הרגשתי צורך להפעיל את המרחב. היוזמה שלנו היא מרחב פעיל של כיתות א'. בחרנו 4 פינות עבודה לתלמידים, פינת ספרייה, פינת תיאטרון, פינת משחקים ופינה של חומרי יצירה. הרגשתי שלילדים יש את הצורך במשהו קצת שונה, משהו שהם יכולים להתאוורר בו. הילדים שמגיעים מהגן ומתקשים לשבת יום שלם בכיתה א' וללמוד כל הזמן ללא הפעלה, יוכלו בצורה מסודרת לצאת למרחב, גם לעשות דברים יצירתיים וגם איזושהי הפוגה מהלימוד הרגיל בתוך הכיתה. בשנים האחרונות ראינו שקיים צורך לטפח ולפתח אצל הילדים את המיומנויות הגרפו-מוטוריות, ולכן בעקבות הקורס מורה יוזם לדרגה 7-9 בנינו אני וזמירה תוכנית מקיפה שתיתן מענה לכך. המורות הן אלה שבאו עם היוזמה. הצורך עלה מתוך השטח, מתוך מה שקורה בבית ספר, מתוך ההיכרות המעמיקה של המורות עם אוכלוסיית התלמידים שאיתה היא עובדת לאורך השנים. אני הייתי צינור שבדרך. כשנתבקשתי לחשוב על יוזמה, ישר ידעתי מה אני רוצה. והיוזמה כמובן הייתה להקים מרכז מוטורי. כמובן את היוזמה בקורס למדנו אני ואורלי, ושתינו ביחד ישר הסתכלנו אחת על השנייה והבנו שזה מה שאנחנו עושות. הקורס למעשה גרם לי להרגיש שאני הופכת חלום למציאות.